אני מוצא להתחיל. שלום, היום פרשת וישב, לומדים את הפרשה של יוסף הצדיק, שהיה לו ניסיון עם פוטיפר, הוא התגבר, על ידי זה הוא זכה להיות העשיר הכי גדול בעולם. כתוב שכשבטר את החלום, אז כל העולם באו לקנות אוכל, היה רב. אז באו לקנות אוכל, אז נתנו להם מה שיש להם. נתנו את הכסף, את הזהב, כל מה שיש להם נתנו ליוסף הצדיק בעבור האוכל. אז כל הכסף של העולם הגיע ליוסף הצדיק. כתוב שקרח היה לו, הוא מצא רק שליש מהעשירות של יוסף הצדיק, ועל קרח כתוב שהיה לו 300 עגלות, דהיינו נגיד בדרך למשל 300 ונס, 300 טנדרים, שהיה להם רק מפתחות של הכספות. כל כך הרבה כספות היה לו, כמה מפתחות נכנס בטנדר אחד, וכל אחד זה כספת. 300 טנדרים שסוחבים רק כספות. תראו לכם איזה עשיר היה כוח. זה רק שליש של העשירות של יוסף הצדיק. כתוב שעוד שליש עוד קבעו במצרים באיזה מקום, במשיח קבל את זה. אבל למה הוא זכה יוסף הצדיק לעשירות כזה גדול? בגלל שהוא התגבר על היצר, כתוב בספרים הקדושים, מי ששומע קדוש הברית הוא מתעשר, והפוך, מי שפוגם הוא מתעני, נהיה עני. יוסף הצדיק, כאשר הוא התגבר, והיא תפסה אותו, בכוח היא תפסה אותו, והוא ברח, השאיר את המיל שלו, הוא ברח. אז הוא זכה לגדלות, וגם כן למלך. אמנם היום מלך אי אפשר, אף אחד לא יכול לקבל, רק דוד המלך. הקדוש ברוך הוא נשבע, מלכות זה דוד המלך. אין מלוכה, אפילו משיח צריך להיות נכד של דוד המלך. אין היום מלך, אי אפשר להכתיר מלך אל ישראל, רק הנכד של דוד המלך, ברוכת השם, בוגן דוד, אומרים בהפטר וברוכת. מלכוס זה דוד המלך. אבל יוסף הצדיק, שעד עדיין לא היה דוד המלך, אז יוסף היה לו גם מידס יסוד, וגם מידס מלכוס, וגם השיר. זה יוצא מי ששומר על קדושת הברית. בן אדם חייב לעשות כל מיני מאמצים לשמור. אמנם הבן אדם יש לו יצר, ככה קודש ברוך הוא ברא את האדם שיהיה לו יצר. וככה אנחנו אומרים לקודש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בראת אותנו עם יצר, אז מה אתה רוצה? אבל מה? חייבים להתגבר. כתוב חז"ל רצו לבטל את היצר אורה של הרועס, ביטלו. אז היה מצב שאף אחד כאן לא רוצה להתחתן, אז העולם היה יכול להיגמר, לא מתחתנים למוות עם ילדים. וגם כבר בעלי חיים לא יזדווגו, בעולם יכול להיות חרב. אז הרבנים החזירו בחזרה את היצר. אז זה קשה מאוד. הקדוש ברוך הוא ברא עם יצר, דווקא עם יצר, למשל אחרת אין בריאת העולם, ומצד שני חייבים להתגבר. אבל זה המצווה שלנו. זה, בשביל זה מקבלים הרבה שכר, הרבה שכר. כתוב מי שמתגבר יכול להיות מפתים, המלאכים אין להם יצר, אין להם את הזכויות. לנו יש את הזכויות, מי שגובר, אז יש לו הרבה זכויות, הוא יכול לעשות מפתים. הוא יכול לקבל, מי שמראה לעיניים, יכול לקבל עין קדושות שיראה דברים גדולים, רוחניים, יכול לקבל רוח הקודש. אז זה צריכים ללמוד מפרשת השבוע מיוסף הצדיק. הוא היה מסכן, אנחנו מאמינים מה שקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה, אבל בואי נחשוב קצת איך הוא היה. קודם כל הוא היה יפה תואר, כך כתוב בחז"ל, הוא היה יפה תואר מיוחד. והוא היה בגלות, לקחו אותו מאבא שלו, אבא שלו צדיק יעקב אבינו, ויעקב אבינו אהב אותה מאוד, הוא אהב אותה מכל הילדים, כמו זקונים אלוהי, ועושה לו אקסלס פסים. היה חי חיים טובים אצל אבא שלו, חיים טובים ברוחניאס, חיים טובים מגשמיאס. זרקו אותו לבור, מכרו אותו למצרים. במצרים זרקו אותו בכלא, לא כלא של היום, כלא שזה תחת האדמה, בקושי יש למה חמצן לנשום. הוא עבר הרבה צרות, הוא היה צעיר בגיל 17, הצרות האלו התחיל. היה לצרות, והוא לבד במצרים, לבד, בלי אבא, בלי שום דבר, הוא יודע שיש לו אבא חי. זה עבר הרבה צרות. במצב כזה קשה להתגבר על היצר, והוא יתגבר בכל מצב. בשביל זה גם כן קיבל למרכבה מידת יסוד. ושמעתי למה היה לו כזה ניסיון של פוטיפר, כיוון שהוא היה מועמד להיות מידת יסוד. אז בגלל זה גם כן, יעקב אבינו עשה לו קסוינס פסים, אומר חסם סופר, קסוינס פסים, זה כתונת שכולו קמיה, כולו עם שימוס. למה? למה שיעקב אבינו ידע שהוא יהיה לו הרבה ניסיונות בענייני עריות. כיוון שהוא מועמד להיות מידת יסוד. אז הקמיה שמרה עליו. וכתוב כשהאחים השוטים רצו להזיק לו, דבר ראשון הורידו לו את הקסוינס פסים. קודמה שהיה לו הקסוינס פסים לא יכולו להזיק לו. אבל במצרים הוא היה בלי הקסוינס פסים, בלי השמירה דלילה, והוא שמר. אז הוא מוכתר בקדיש יסוד שזה יוסף הצדיק. יש חסד גבורת נט תביעת נט זכויות יסוד מלכוס, ויוסף הוא היסוד. וזה גם כן בסוכות, כשהשפוז של יוסף, נוהגים הרבה אדמו"רים, חצרים, לחלק, זה נקרא פנוס לחלה, חלה, שאוכלים איזה שיריים מאדמו"ר, וזה סגולה לעשירות. למה? דווקא באשפוז של יוסף עושים את זה. זה נקרא פרנוס לחלה, באשפוז של יוסף. למה שהזכות של יוסף הצדיק, יש לו קדושה גדול, וזה גם כן סגולה להתעשר. בדור הזה הוא ניסיונות הרבה. אז צריכים להתגבר. לפני שמשיח יבוא, כתוב, יהיה חבל המשיח בהרבה דברים. בין קום באוביב, חוץ ביאזגה. עד כדי כך שהגמרא אומרת שאולה ורבי יוחנן, המורים, אמרו יעשה ולא יחמיני. שמשיח יבוא, אבל אני לא רוצה להיות בזמן של משיח, אני לא רוצה לראות אותו, ולא יחמיני, אני לא רוצה לראות את משיח, אני לא רוצה להיות בדור הזה. זה דור כל כך מסוכן, כל כך מניסיונות. אז לא רצו לחיות בלעד, הם פחדו שייכשלו. בפרט שכתוב בישראל יש הרבה ניסיונות של אמונה בדור הזה. אז לא רצו לחיות, היו מוכנים לוותר על משיח, העיקר לא להיכשל בעברות האלו. אבל אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, יעשה ויחמיני, אני כן רוצה להיות בדור של משיח, אני כן רוצה לראות אותו, אני כן רוצה לעמוד ניסיונות. אנחנו בדברים הזה יותר חזקים מיוחנן המוירה ואולה, שאמרו יעשה ולא יחמיני. אנחנו כן רוצים שמשיח יבוא, ובעזרת השם נתגבר, אבל אנחנו מבקשים לקדוש ברוך הוא תעזור לנו להתגבר. אבל מתי הקדוש ברוך הוא עוזר להתגבר? כשבן אדם עושה יסעורס דלסאטו. כל דבר צריך להיות יסעורס דלסאטו. הקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא תעזור לנו, הקדוש ברוך הוא אומר גם כן לעם ישראל, תעזרו לי, אני רוצה לעזור לכם, אבל אתם תתחילו. פסחו פסח כפסח של מחט, ואני אבטח לכם פסח כפסח של אולום. עד השואה לבין מחט, חור של מחט כזה קטן לפסח של אולום, שהיה בעצם קדוש אולום. זה פי 1,000,000%, אולי יותר, בין חור קטן שיש במחט, חלל כזה, בין חלל של אולם. אתה תעשה את שלך מינימום קצת, פיסו לפסח כפסח של מחט, ואני אהב לכם פסח בשביל הבינה, שאתה תתחיל אפילו פסח של מחט, תתחיל קצת. זו העבודה שלנו, אנחנו צריכים להתחיל. אפילו קריאס ינסוף, שכשבור בראת העולם, התנה עם העולם, עם הים של היבקע, אבל זה היה חייב להיות משהו מלסאטו, השתדלות מלסאטו, עד שנושם מן המלאדו קפץ לים, אז נפקע הים. צריך להיות השתדלוס מלסאטו. אגב, אני נזכר עכשיו, אם מדברים בבקיעת ים סוף, הייתה איזה חג של אתיופים, וקוראים לזה סיגייט. אז הייתי, זה היה לא מזמן, בני חודש, פחות. אז הם סיפרו שם סיפורים, איך שהיהודים באתיופיה עשו אותם שם. בין זה היה משהו מאוד מעניין. הם רצו לבוא לירושלים. כל הראש שלהם היה כל החיים מירושלים, ירושלים. אז החליטו פעם, הרבנים שלהם, הקייזים, עם כל האתיופים, באו, החליטו, הולכים לירושלים. התחילו ללכת אנשים, נשים וטף, אולי 100,000, לא יודע, המון הלכו, והגיעו לים. אמרו דרך המדבר אי אפשר, זה מאוד גדול, דרך היום יוצא קצר, אז הם חשבו, אולי הקדוש ברוך יפקע לנו את הים, כמו שהיה בקיאס ים סוף, בזמן משה רבינו. אז הם אמרו, אבל צריך לעשות קודם השתדלות. אז היה שתי אנשים שהחליטו, הם קופצים לים כמו נחשון בן עמינדב, ואולי הוא ים ייבקע. והם קפצו וטבעו ולא בקעו. לא בקע. אז הבינו שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לעשות את זה. אז הם חזרו. אבל ראו את האמונה שלהם, את המסירות נפש, את ההשתדלות. על כל פנים, אם בעזרת השם כתוב איזה נקרא בעל תשובה, בויסו מוקו עם בויסו אישו. הוא חוזר, והיה לו אותו ניסיון והתגבר, זה יכול להיות מפסיד מפסיד. אנחנו פה בקבר דוד המלך, שהוא, ופה זה בישיבה של המקובלים, בקבר דוד המלך, כאשר יש הבטחה שהמשיח יבוא דרך דוד המלך. אמנם יש משיח בן יוסף, יש משיח בן דוד. אבל משיח, הקש המפלים זה משיח בן דוד. בן דוד עבדךו יום ובגולנו. אז משיח בן יוסף עושה מלחמות, משיח בן דוד הוא בעזרת השם, הוא יהיה המנהיג שלנו. פה זה המקום להתפלל על משיח, כיוון שפה הקבר של דוד המלך, ובאים לקבר הוא שומע, מי שבא לקבר, כל מה שמדברים, הוא שומע, דוד המלך שומע. כתוב, הנפש של הצדיק נמצא בקבר כל השנה, כל החיים. הרוח באה ביום השנה, יום השנה זה שבועס. אבל הנפש נמצא כל הזמן. אז אנחנו מדברים, הנפש שומע, והנפש אומר את זה הלאה, לרוח חי חודה, לנשמה, הוא מוסר את זה הלאה. ומבקשים שדוד המלך יפעל בשמיים, שמליצוי שהנכד שלו כבר יבוא, יגאל אותנו. פה זה גם כמקום חשוב, המקום הזה שלומדים פה קבלה ממש צמוד, באותו בניין של דוד המלך. אז חשוב מאוד המקום הזה. ובעזרת השם נקווה שפה נתפלל, שכאן נגאל גדוש לימו ומיומנו אמן.